דרך המוסיקה בכיכר הלבנה מול הקאמרי והאופרה, יש לנו אורח מאוד מיוחד שבא לנו מהצפון, מוחמד בקרי, מה שלומך? כיף חלק. אחלה, אחלה, אחלה פילרים, הכל טוב? בסדר. כן? תגיד לי מוחמד, איך הגענו לאן שהגענו? באמת, אני מסתכל עליך, אתה חלק מהתרבות הישראלית, אתה ישראלי בעצם, אתה הרוג פה ולא הרוג פה, ובטח הנפש שלך בפנים משוסעת, מסוכסכת, אתה כבר בעצם לא יודע מה נכון, מה לא, זה כן, זה לא, היהודים, הערבים, הפלסטינאים, עצם היותך באמצע שם, בגליל, בכפר, כן זכויות אדם, כן זכויות ביטוי, כן חופש הפרט, מה קורה? בלגן. בלגן, נכון? ממש בלגן. ותסביר לי איפה אתה, איך אתה עובר את זה? אבל אני אומר לך, אני אתקן אותך בדבר אחד. אני, ככל שהזמן מתקדם ואני מזדקן, ככל שאני הרחק, מתרחק מהגדרות של אני ישראלי, או אני פלסטיני, או אני ערבי, או אני שייך לזה או לזה, ככל שאני מזדקן, ככל שאני חוזר למוחמד הקטן, הילד הערבי שגר בכפר וגדל בכפר ויצא לתל אביב ולמד תיאטרון, לגבי כל מה שקורה כאן ועכשיו זה... אז מה זה נהיה ככל שאתה מתבגר? זה נהיה יותר בני אדם רגיל בלי ההקשרים? מה זה נהיה? בדיוק כך. שלום רב, שובך ציפור הנחמדת מארצות החום אל חלוני, אל קולך כי ערב מה נפשי קלטה בחורף בעוזבך מעוני. ביאליק.